אם חזר ליום לעשותם, ומחר לקבל שכרם. העשייה היא היום, השכר ומחר. וגם צריך לדעת שיש פה יסוד גדול, שיכול לתת לאדם באמת כוח גדול ומנוף גדול לעלות למעלה. אחד הבעיות של בני האדם, אם אתה בא ומראה עכשיו, אם היינו מראים לילד קטן עכשיו את כל מה שהוא צריך ללמוד כל החיים שלו, הוא היה מתייאש של בורח. מה אני מראה לו? יש א', תלמד א', אין כלום, א', אחר כך תלמד ב', אחר כך ג', אחר כך ד', לאט לאט, עד שיודע את כל האותיות. אחר כך מלמדים אותו לחבר אותם למילים פשוטות, בעברה אחת, אבא, זו אותה עברה, אין פה שני עברות. אמא זה כבר שני עברות, שזה הרבה לא מבינים למה ילד קורא קודם כל אבא. הוא אוהב את אבא שלו, מה אתה בבל תמוע? עברה אחת, קל, אבא, אי, מה זה שני עברות? אי זה עברה של חיריק, מה זה כבר עברה שנייה? אז זה קצר קשר. אז אבא, סבא, כן, בא, זה מילים שקל לו לומר. אחר כך לאט לאט שני עברות, שלושה עברות, וכן זה הדרך, עד שהולך ומוסיף. המדרש אומר, הפיקח הזה, הטיפש הזה נכנס לבית המדרש ורואה את כל הספרים. הוא אומר, מה כל זה? הוא אומר, לא, זה לא כל זה, זה בקושי יש פה חלק מהספרים, זה. ממש מעודד. אני הולך הביתה. אומר, המדרש זה טיפש. אבל אחר כך נכנס לבית המדרש, וכל זה, הוא אומר, לא, יש הרבה יותר מזה. הרבה יותר ממה שקראתי לפניכם יש כאן. מה אכפת לי אני? לא היה מלך המלאכה לגמור, ואתה מחכה לבית המדרש, אני מתחיל היום. מה אכפת לי היום נתפוס משנה? מה אכפת לי אני? מה אני אומר לזה מקום? מה יתפוס, יתפוס. אומר המדרש, תראה, הטיפש נשאר כריח, בלי כלום, כי התייאש. אבל החכם קובץ על ידי הרבה. לקח עוד טיפה ועוד טיפה, עד שגמר את המסכת, גמר את השס, גמר את השולחן ערוך, גמר הכל. פש, איזה כוח. יש לה התמדה.